הגענו לאינדיפנדנט גולד מיין ואנחנו ממש נרגשים. כאן גרו, עבדו ושרו אנשים שחפרו זהב מ-1900 עד 1940 ומשהו. פה הכל בפסטורליה של ירוק ושלוגיות, אבל פה ב-1200 מטר בקו הרוחב הזה של העולם, תראו פה בתמונת השלג, אפשר לדמיין שהחיים פה לא היו קלים, ממש לא קלים. לי פה המפעל ליד המים, זה מקום טוב לשטוף בו את הזהב שלא מצאנו.